إذا كيف إذا كيف إلو شبوع إذا شبوع إلى نخل الكيف كان هم بخار فوق بتيت إذا كيف إذا كيف لغوت إت أشدود يا الله إذا كيف لغوت إت أشدود إذا كيف لغوت إت أشدود يا فا שתומכת בתיקון מערכת המשפט ים באנשים, איזה כיף שבוע טוב, שבוע טוב תראו איזה יופי תראו, הם כל כך צודקים זוכרים את אלטלנה וגם היום יורים עלינו מאותו תודח קדוש אז אמרו בשם המדינה הם יורים עלינו היום יורים עלק בשם הדמוקרטיה והם שוללים, שוללים איתנו את הרצון ואת הדמוקרטיה. תראו את אשדוד היפה! רפורמה משפטית! העם דורש! רפורמה משפטית! העם דורש! רפורמה עכשיו! דורש! איזה יופי! העם דורש! העם דורש! רפורמה עכשיו! הרם דורש! שתפו את הלייב! שתפו את הלייב! העם דורש! רפורמה עכשיו! תראו איזה יפה אשדוד! תראו איזה יפה אשדוד! מה זה זוכרים את אלטלנה? מה שעושים לנו היום זה אלטלנה. יורים עלינו שוב מהתותח הקדוש, אבל אנחנו עם ישראל. בת מלך. האמא שהייתה מוכנה לוותר על התינוק כדאי שיחיה. זה הסיפור, חברים, זה הסיפור. תראו איזה יופי. עם. טוב, נראה לי השוטרים כאן פחות התחברו למיצג, אבל הנה הוא נוסע, לא נורא. לא נורא, לא נורא. אוהבים אתכם, אוהבים אתכם. אוהבים אתכם. גם אנחנו, יאללה. אוקיי, כפרה על השוטרים. אנחנו אוהבים את השוטרים, אנחנו אוהבים את כוחות הביטחון, ואנחנו זזים לצד. אהלן, מה נשמע? היי, יגאל! הנה יגאל! מה קורה? אני אומר לשוטר... רגע, בואו נעמוד ככה, שיראו את ה... אני אומר לשוטר, חוסמים את זה, חוסמים את דומה, חוסמים את זה, שערבה אתם לא מבינים לצלוק. מעבר חצייה אתם מגרשים אותנו. כן, אה, מטורף. בסדר, אנחנו ננצח. אהלן, מתן, נעים מאוד. אה, תבואו, תודה רבה. דלת. תזכיר למצוות, תודה. טוב, חברים, אז התחלתי לצעוק יותר מדי. כן, כן, כפר עליך. אז תראו, חבר'ה. זאתי אשדוד היפה כמו שאתם רואים, עם המון אהבה. זה לא דברים שאתם תראו בטלוויזיה. כשהכביש ריק לגמרי ואין אף אחד באיילון, אז כל מיני ערוצים פותחים את הפה ומבלבלים את המוח. אבל תראו איזה יופי אשדוד היפה. בעד הרפורמה, חבר'ה, שתפו כי אנחנו באמת עושים עלינו עליהו, תראו איזה מסכים איתו שישתף! שתפו חברים! אין לנו הרבה ערוצים, אין לנו הרבה! זה רק אתם! כבר עליך אחי! לא, לא, בסדר, עם הלייב! נכון יפה? בואו נעשה הליכה, תראו איזה יופי! תהיו איתי את! בואו נהיה ביחד פה בהפגנה למען הרפורמה! למען הצלת מדינת ישראל! חברים! אתם הולכים עם הכסף, אנחנו הולכים עם הלב.
תזכרו את זה. לא ניתן לכם לזלזל בקול שלנו. לא תיקחו את הקול שלנו. הרפורמה עבור תעבור. אנחנו לא מתרשמים מהסרבנים. אנחנו נמלא את כל הרצים כמקומם. חבותיי, רפורמה עכשיו. אולי זה מתוכנן עם ביבי. שירצו קצת לדבר, אין בעיה, אבל בינתיים אני מתוכנן עם ביבי. דודו, לוי, נעשה דברים. אז הוא בוגד בנו. לא יודע, אני בלייב, לא רוצה להגיד מילים כאלה. טוב, חבר'ה, מה נשמע? הכל בסדר? רזית. טוב, אז כמו שאנחנו יודעים, אז ככה, חבר'ה, אשדוד היפה, מפגינה אהבה, מפגינה בעד הרפורמה המשפטית, וזה כבר ברור, הנה שי! כפר על שי! אנחנו לא ניתן לו! בסדר, מה אתה אומר על אשדוד היפה? אני צריך להגיד שאני אוהב את האשדודים בלב, כי אני אשדודי במקור. באתי לחזק את האחים האשדודים שלי. ובואו להגיד שעם ישראל בחר ברפורמה, אהלן אהלן. וזהו, אנחנו מחכים לכם, תבואו לתל אביב, תבואו לאשדוד, תבואו לקרקור, תבואו לאיפה שאנחנו נמצאים, גם בקריות. העם צריך עכשיו לבוא ולצאת לרחובות ולהבהיר שאנחנו לא מוכנים ששרים בממשלה שקיבלו את ההצבעה שלנו, את האמון שלנו, את הקול שלנו בקלפי, יבואו עכשיו ויגידו שהם רוצים לעצור את החקיקה. העם בחר רפורמה במערכת המשפט ואנחנו מצפים שזה מה שיקרה עם הקול ששמנו בקלפי, ובשביל זה באנו עכשיו. תראה לי את השלט שלך. נכון, איזה יופי, וגם הראיתי, קודם הראיתי שהשלטים גם תלו אותם וכאלה. שי, תודה. אני אמשיך פה בלייב ואני אפגש אותך עוד רגע. כפר על שי, שלום מעיין. טוב, שימו לב, אז שוב, חבר'ה, שתפו, כי בסוף, חוץ מערוץ 14, גלי ישראל, יש אתכם. שתפו, שתפו, שתפו. שתפו, שתפו, אין, אין, פשוט אין אף אחד, רק גלי ישראל, ערוץ 14, ואתם, מי שכרגע בלייב, יש פה 110 כרגע צופים, תעשו, זה 110 שיתופים, אחי, חברים, אחים יקרים. מוכן קו דור יהודי, ציוני, ימני וישראלי נחוס, שלא מתרשם מלאשר רקע שלכם. אנחנו נעמוד מכם כמו צוק איתן, למשול, לבצע, נפריח את מדינת ישראל, ובמקביל לזה גם נפרק לכם את הקרולוקרטיה, את הפרקליטות הרקובה והמושחתת, מערכת המשפט שחרקה מכל גבול גזרה, מנגנוני הנדסת תודעה, וגם את המושחתים במדים לשעבר במערכות האכיפה. מה כתוב? לא מומנתי והגעתי? לא מומנתי והגעתי. אתם מבינים, חבר'ה? זה העם. בלי יותר מדי תקציב, בלי הרבה דברים, פשוט לבוא עם דגל, תראו את המדבקה של הבחור הזה, כמה אמת, כמה אמת חברים, איזה יופי. אל תתפלו, יואב, אנחנו לא שוכחים את זה בקלפי, אנחנו לא שוכחים את זה ביום הפריימרי, לכל מי שמתקפל כרגע, אנחנו לא שוכחים. אנחנו נצחוק, נמשול, אנחנו נבצע, מי שאין לו אומץ, מי שאיבד את הכוח, נא שיפנה את דרכו, יש אנשים טובים, נחושים בימין, שישמחו למלא את המקום שלכם. אחי מצביעי הימין, תרימו ראש, תקפו קומה, אנחנו כאן כדי להישאר, אנחנו גם נמשיך לנצח. תודה רבה לדודו לוי, תודה רבה. איזה יפה, נכון חברים? רגע, אני אנסה לתפוס את זה מרחוק, בואו נראה אם אני יכול לתפוס עד גובה. הופה! תראו, אשדוד היפה. חבר'ה, שתפו. שתפו, שתפו, שתפו. להם אין רק מאות מיליונים, הם מקבלים גם תקשורת חינם. כל התקשורת עלינו. כל התקשורת עלינו. מנסים לבודד אותנו. שכל אחד מאיתנו ירגיש לבד. אבל אף אחד פה לא לבד, אתמול ניצחנו בפאקינג בחירות! שתפו חבר'ה! אנחנו הרוב! מי בכלל צריך להזכיר את זה? אתמול היו בחירות וניצחנו! שתפו חבר'ה! תראו איזה יפה אשדוד! יש כאן אנשים
אני אכנס חזרה. באמת, אני בא, אין לי מילים. אני לא ציפיתי שבאשדוד יהיו אדישים כל כך. אז אני קורא לכל התושבים באשדוד, זה נכון להתעורר ולהגיע בהמונך. שמים סוף לדיקטטורה של בג"ץ, חברים. סכנה לישראל! שתפו חברים, אתם חושבים שבערוץ 12 ככה התעקו על השלט? להזמין לפה שני חברים מאוד מאוד יקרים. קודם כל, יושב ראש תנועת אם תרצו. אהלן, נראה לי שקוראים לי. רגע, לא נעים, רגע. אהלן. מתן. מה, אני פה. אהלן, אני מדבר מפה. כנס. רוצים לשמוע אותך, בוא, מתן. רגע, שנייה, טוב, אני אכנס. ואיפה אני בא? טוב. להזמין את יגאל מלכה, יגאל בא לכאן! הנה. טוב, נקשקש קצת במיקרופון, אבל אני לא אעצור את הלייב. יאללה, חבר'ה. שבוע טוב, עם ישראל! השטד היפה שבעד תיקון מערכת המשפט, העם בחר רפורמה משפטית! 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 לא שומעים אתכם חברים, שכולם ישמעו, העם בחר רפורמה משפטית, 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 העם העם היפה שרק עכשיו ניצח בבחירות, הם מנסים לבודד אותנו! הם בתקשורת מנסים לבודד אותנו מאות מיליוני השקלים שלהם, לגרום לכל אחד מאיתנו להרגיש לבד, לגרום לכל אחד מאיתנו להרגיש מוזר, להרגיש חלש. אנחנו העם שרוצים מדינה יהודית, שהשם יתברך, כן, מדינה יהודית בארץ ישראל! האם זאת בושה? האם זה בושה להגיד העם רוצה מדינה יהודית? העם רוצה מדינה יהודית! העם רוצה מדינה יהודית! העם רוצה מדינה יהודית! העם רוצה מדינה יהודית! העם רוצה מדינה יהודית עם משטר דמוקרטי! לא משטר של 15 שופטים שעושים מה שהם רוצים! פה זה לא תיאוקרטיה! פה זה לא דיקטטורה! פה זה העם היהודי והמפעל הציוני מאז ומתמיד, החזון שלה, מפעל הציוני היה מאז ומתמיד שהעם יחליט, רק העם יחליט, רק העם הוא הריבון ולא 15 שופטים דיקטטורים פוסט-לאומיים, פוסט-ציונים שלא קראו תנ"ך, שלא יודעים מה זה שופר, שלא יודעים מה זה שבת. אנחנו, העם היהודי, עם ישראל, אוהב ומאמין בדמוקרטיה, לא בדיקטטורה של 15 שופטים. העם בחר רפורמה משפטית! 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 וכאן, מכאן, מאשדוד, חיזוק לחבר'ה ביבנה, חיזוק לחבר'ה בלוד, חיזוק לחבר'ה בחיפה, חיזוק לחבר'ה בכל מקום, שרק עכשיו הרי ניצחנו בבחירות. אל תשכחו, אתם לא לבד, אנחנו לא לבד. הם מנסים לבודד אותנו, הם יורים עלינו עם התותח הקדוש.
אבל אנחנו לא נוותר, אנחנו נתקן את מערכת המשפט, אנחנו נבטיח את הדגש של ישראל כמדינה יהודית. קודם כל, העם רוצה מדינה יהודית. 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 תודה רבה. אנחנו גם נשאיר את התקווה בסוף האירוע, ואנחנו רחוקים מסיומו, כי אהבת ישראל חזקה. ואנחנו קוראים ליואב גלנט, אל תישבר, אל תישבר מהמניפולציות והשקרים. כולנו עושים מילואים וכולנו יודעים שאנחנו ימין ושמאל מוכנים להילחם בחיזבאללה ובכל הזובחי זבח הדם האלה עם מחשימם ביחד. זה הכל מניפולציות ושקרים, אל תאמינו. העם רוצה מדינה יהודית. העם רוצה מדינה יהודית. העם רוצה מדינה יהודית. העם רוצה מדינה יהודית. תודה רבה, כפיים למעיין, הזמנה, תודה רבה. ועכשיו חברים, אני רוצה בבקשה להזמין את יגאל מלכה. פייס! יש פה הייטקיסטים, יש פה קצינים, יש פה משרתי מילואים. אנחנו בשונה מהם נמשיך להגיע, כי זו המדינה שלנו. אנחנו נשרת אותה ללא תנאי, יהיה מי שיהיה בשלטון, אנחנו רק נדאג שיהיה שם האדם הנכון. חברים, יש פה מסר, לא לבית המשפט, לא לאף אחד. שר הביטחון שלנו, ערב פיגוע, הערב עוד שני יהודים נפגעו בחווארה, פעם שלישית בחודש. שר הביטחון של ממשלת הימין, מלא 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 מלא, במקום לצאת ולהסיר את הסיפור את אובדן השליטה, הוא יוצא וקורא לעצור את הרפורמה המשפטית. יואב גלנט, אתה בוגד בבוחריך. הוא ביקש לעצור את החקיקה. אנחנו הכנסנו אותך לכנסת, ידע כל אדם. הכוח שלך נובע מבוחרי הליכוד. אתה בכנסת כדי לשרת אותנו ולא להפך. מותר דעות אחרות, זה בסדר דעות אחרות, לא על חשבון המקום שלנו. ידע כל אדם. חבר'ה, אנחנו עומדים אחרי ראש הממשלה, אנחנו עומדים אחרי השר לוין, ואנחנו עומדים אחרי שמחה רוטמן. המנדט שלהם, המנדט שאנחנו עבדנו במשך שנתיים האחרונות להפיל פה ממשלת שמאל זדונית שחברה על המחבלים. אנחנו לא ניכנס שם שם, אנחנו עבדנו כדי שתעבור פה רפורמה משפטית, לשם כך הם נבחרו, זה המנדט, ולשם כך אנחנו ניתן את מלוא הגיבוי, לא שום דבר אחר. מי שחושב שהוא יוכל לבגוד בבוחרי הימין ימצא את עצמו מחוץ לכנסת בפריימריז הקרובים. תודה רבה. תודה רבה ליגאל, תודה רבה. אנחנו מגבים את כולם, אף אחד מאיתנו פה לא לקרוא לאף אחד איתנו בוגד ולא שום דבר, הכל בסדר, ממשיכים הלאה. אנחנו פה צריכים לקרוא לכולם, העם דורש רפורמה עכשיו, העם דורש רפורמה עכשיו, העם דורש רפורמה עכשיו, העם דורש רפורמה עכשיו. חברים, עשו טובה, שתפו, שתפו, שתפו. בסוף, חוץ מגלי ישראל,
וחוץ מערוץ 14, מה יש לכם? אין. תהיו אתם הערוץ הזה. אחד מארגני המחאה כאן, שתומכת ברפורמה המשפטית, המוביל שלנו, גבי חדד! תודה רבה לכולם שהגיעו, שבוע טוב לכל אנשי אשדוד. אני רוצה להקריא לכם כמה מילים שכתבתי. המאבק שלנו הוא מאבק מהחשובים שהיו בתולדות המדינה, אם לא החשוב שבהם. המאבק הזה לא התחיל פה עכשיו ברפורמה, וגם לא בחמשת המערכות הבחירות האחרונות שהיו פה. כן, תראה לי. המאבק הזה החל עוד בהקמת המדינה, כאשר ויכוח על אונייה... תראו איזה יופי חברים, תראו איזה דגל, רק על הדגל הזה תשתפו. כנגד אנשי הימין, גם על מנחם בגין שהיה על האונייה הזאת, ומי שלא יודע, לאירוע 16 אנשים, 16 יהודים נרפו באירוע הזה. גם בעיה עם זה, למה? כל אחד שגר פה ישראל ישיב, ולא להגיב, ולמנות כאלה יהודים, ורק אנחנו יהודים. אז השמאל לא קיבל אותנו כשווים במדינה הזאת. אבל ישראל זה יעקב. לא, זה לא אבא שלי. שלו ושלו בלבד. כמו שאז הפגזים לא כוונו נגד האונייה, אלא כוונו אישית כנגד מנחם בגין. כך גם היום האיומים שלהם הם לא בגלל הרפורמה, הם לא בגלל ביבי, הם בגלל מי שאנחנו, הם נגדנו אישית. זהו מאבק על מעמדנו בחברה. מאבק נגד אלו שקוראים לנו צ'חצ'חים, בבונים, מנשקי קמעות, רפי שכל, וגם נגד אלה שרוצים להריץ את אחינו החרדים במריצות למזבלה. כולנו פה הערב, איזה יפה, נכון חבר'ה? נהיה ברחוב עד כמה שנצטרך כדי להגיד לאלה שבצד השני, אל תלנה לא תחזור, אל תלנה לא תחזור. אנחנו הפעם לא נשתוק, הסזון לא יקרה יותר. אנחנו אנשי הימין לא נשתוק הפעם, אנחנו נצא לרחוב כמה שנצטרך. אתם לא לבד במדינה הזאת. לא נשב בשקט כאשר אתם מטווחים אותנו בפגזים. לא נוריד את הראש כאשר אתם מאיימים להחריב עלינו את הבית. אני מאמין בדרך של פשרה, אבל בכדי להגיע למצב של הידברות, חובה עלינו להפגין את כוחנו ברחוב. חובה עלינו לצאת לרחוב כדי שהצד השני בכלל יסכים לבוא לפשרה. אני קורא מכאן לכל אנשי הימין שיושבים בבית. אני קורא מכאן גם לאחי החרדים שחוששים לפצות פה. איזה יופי, נכון חברים? שתפו, שתפו. מי שלא יכל להגיע לנקודות בחוץ, אנחנו פה במדינה הזאת בזכות ולא בחסד. הם שבצד השני לא עושים לנו טובה. לא הטייסים ולא אנשי המקלדת, כולנו קצינים, גם אנחנו בהייטק, הם לא לבד שם. הם באמת לא עושים לנו טובה. אני רוצה להגיד כמה מילים תודה לכל מהמקדמי ההשכנה, לשותפיי ולארגון... איפה שי? בא לי לראיין את שי, איפה? אני קורא מכאן, ילד, אני קורא מכאן לביבי. ביבי, אנחנו אוהבים אותך. תוציא אותנו לרחוב. מילות תודה אחרונות לחברים אמירם, אלירן, אשר, מעיין, אדיר, ליאת, מעיין, שאול ועוד רבים וטובים. תודה רבה לכם. תודה רבה, תודה רבה. חברים, שימו לב מה קורה מולנו. הם מתחילים להתפזר. ואנחנו נבין להם ונסתק להם. העם פחר רפורמה עכשיו! העם פחר רפורמה עכשיו! העם פחר רפורמה עכשיו! העם פחר רפורמה עכשיו! חברים, אני רוצה להזמין לדבר את אחי ורעי אמירם בן זקן!
שבוע טוב לכל החברים. אנחנו מקיימים את הפגנת הימין הגדולה ביותר בישראל. אני ברגע זה אומר לכם, פה חלס עם הנאומים, נגמר הנאומים. כולם להשמיע את מה שאתם חושבים. יש לנו פה שתי כניסות, ולעמוד בשתי הכניסות. וכל המפגינים שחוזרים, שהם מפגינים ממומנים, הם לא מפגינים שלנו. לנהוג איתם בדרך יפה ולהגיד להם מה אנחנו חושבים על המפגינים הממומנים שיפגינו בעיר שלהם. כל הכבוד אמירם, כל הכבוד. העם בוחר רפורמה עכשיו. העם בוחר רפורמה עכשיו. העם בוחר רפורמה עכשיו. העם בוחר רפורמה עכשיו. אז ככה, בסך הכל העסק הוא טוב. מאוד מאוד חשוב שכל מי שכרגע מאזין, דברו עם החבר'ה שלכם, דברו עם המשפחה. אני מדבר עם אנשים, יש המון בעלה, המון בעלה, המון אנשים נורא נורא דואגים. קודם כל, אנחנו אלה חפצי החיים, אלה שרוצים מדינה יהודית, משטר דמוקרטי, רוצים רפורמה משפטית, מאוד חשוב להרגיע את האנשים, לחזק אותם. אסור להפסיק בשום מקרה את התיקון של מערכת המשפט. שתפו חברים, שנפגעו היום בפיגוע, יאללה תודה רבה, שתפו חברים, אוהב מאוד, שבוע טוב.